כשאת אומרת לא, למה את מתכוונת? הכירו את חברת ביונד ורבל הישראלית, שמנתחת רגשות, מצבי רוח ואישיות בזמן דיבור טבעי. ביונד ורבל פיתחה טכנולוגיה שמאפשרת להקשיב לקול של בן אדם, בלי להבין לא את התוכן של המילים ולא את הסביבה שבה מדובר, ועל ידי ניתוח הקול של הדובר, להוציא אינפורמציה גם על מצב הרוח, גם על הגישה של הדובר, וגם על האופי האמוציונלי של אותו דובר, הכל בזמן אמיתי, תוך כדי השיחה. ביונד ורבל מנתחת את השינויים בטון הדיבור, ויודעת לזהות 400 סוגי רגשות. הניתוח נעשה בזמן אמת, ובכל פרק זמן של כ-15 שניות, מתעדכן מצב הרוח של הדובר, בהתאם לאופן בו נאמרים הדברים. הניתוח נעשה ללא קשר לתוכן הדברים, ומבלי להתייחס להבעות הפנים. And I asked our folks, could we come up with a multi-touch display? כך למשל, בריאיון האחרון שנערך עם מנכ״ל אפל, סטיב ג'ובס, לפני מותו, הניתוח של ביונד ורבל מראה כי הוא חש בדידות ותסכול רגשי. And it was amazing. הטכנולוגיה של ביונד ורבל מעלה את השאלה, כיצד מכונה יכולה לזהות רגשות? משימה שלעיתים אפילו בני אדם מתקשים לבצע. היום הרמת דיוק שאנחנו עומדים עליה היא סביב ה-80%, וכמו כל טכנולוגיה שהיא בהתחלה שלה, הנתונים האלה רק הולכים ומשתפרים כל הזמן. כדי לבדוק את אמינות הניתוח, התנסינו בטכנולוגיה בזמן אמת, במהלך שיחה שניהלנו עם מנכ"ל החברה יובל מור. טוב ענבל, אז בואי נסתכל רגע על מה שיצא מהניתוח בזמן שדיבר. אפשר לראות בהתחלה שזה מין שלב יצירת הקשר, שיש פה את ה-verbal flood ו-friendship ו-warmth, וכשהתחלת לדבר כבר יותר בצורה חופשית, אז אפשר לראות גם את ה-passionate communication. כנראה שלמרות הסקפטיות את כן מאמינה לאור מה שראית. כיום הטכנולוגיה של ביונד ורבל משמשת בעיקר מוקדי שירות לקוחות, סקרי דעת קהל ורעיונות עבודה. אך ניתן להשתמש בה למגוון רחב של אפשרויות שמעוררות את הדמיון, וכדי למצות אותן, החברה פתחה את הפלטפורמה למפתחים. המכשירים מסביבנו היום מבינים הרבה יותר, וזה הולך וקורה עם סירי ועם גוגל וויס ועם סמסונג וחברות נוספות, מבינים את הממשק הקולי. אלא שהמכשירים האלה מבינים את המילים. הם לא מבינים מה הרגש שלי. אנחנו נוסיף את השכבה הרגשית לדברים. אז אם את תגידי לטלוויזיה החכמה שלך, אני רוצה לראות עכשיו סרט, אנחנו נספק את האינפורמציה שאומרת גם באיזה מצב רוח את כרגע נמצאת. אולי את רוצה לראות סרט רומנטי, אולי את רוצה לראות סרט שהוא סרט אקשן. This is cool. אנחנו צופים עשרות ואולי יותר של אפליקציות שונות שיפותחו על ידי קהיליית המפתחים, ואנחנו מאפשרים את הגישה לזה מאתר, ופה יכול להיות כיד הדמיון הטובה עלייך ועל האנשים, איזה רגש אתה מעוניין להבין כרגע ולנתח אצל הדובר שלך ולגבי עצמך.